יש סיפור שנשיא ארצות הברית דאז רשם לו איגרת, אמר לו, אתם עכשיו קמתם, למה יש לכם כל כך הרבה מפלגות? אז הוא אמר לו שהוא נשיא של 50 מיליון אמריקאים, והוא נשיא של מיליון נשיאים. אז זה הבעיה. אנחנו כולנו בני מלך, ולכל אחד מאיתנו יש דעה. וכל אחד מאיתנו הוא אדם גדול כשלעצמו, כי הנשמה היא חלק אלוקא ממעל. ולהתחיל מסע כזה שכל מטרה שלו הייתה להגיע שהאדם יסיק את המסקנה שצריך אחדות. אבל אחדות מאוד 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 עמוקה. אחדות מאוד חכמה. מאוד רגשית וגם מאוד אינטימית. שהדבר אולי הכי קשה בעולם לעשות זה לאהוב. אין דבר יותר קשה מזה. כי הבעיה היא זה לא האדם האחר, הבעיה היא זה אתה. וזה לעבור כל כך הרבה מחסומים בנפש, אישיים, שנמצאים בתוך כל אחד ואחד, שהתהליך הזה הוא תהליך כמעט מייסר לעבור אותו. שאתה יודע שאתה למעשה האויב של הטוב. וזה לא פשוט. וזה מסע שהוא לא נעים כל כך, גם לא רגשית, והוא גם לא כל כך נעים פיזית. לעבור אותו, אבל כל המסע הזה אמור לפתוח את כל דלתות הלב שהן רבות, ואת כל המחיצות רק כדי להגיע למקום הרך הזה שיש בפנים, שנקרא הנשמה. בגלל שהמסע הזה לא נעים ולא נוח, בוחרים לא להתמודד איתו. אבל אז באופן אוטומטי בוחרים בפירוד, ומבלי דעת בוחרים בשנאה, גם אם היא לא מבוטאת באופן אקטיבי כשנאה, היא פשוט ככה נוצרת, היא יוצרת שנאה, היא יוצרת פירוד, היא יוצרת מצב שאם בבסיס החומר הכל אחד, עדיין בחוץ אנחנו נחיה בפירוד נוראי. לצורך העניין הזה קמו תמיד גדולי דור, שלא היו בבחינת מפקדים, לא מפקדים של כמו מפקדי צה"ל או מלכים כמלך רודן וגוזר ודיקטטור, אלא כמורה דרך. הקלאסי שביניהם זה נקרא משה רבנו. משה רבנו, למה נקרא משה רבנו? היה צריך להיות משה מלכנו, משה נביאנו, משה מנהיגנו, משה רוענו. הוא נקרא רק משה רבנו, כי זה התכלית, היה רק ללמד. המלמד עצמו, המאפיין שלו, זה שהוא העבד של זה שהוא מלמד אותו. הוא עסוק כל הזמן לדאוג שזה שהוא מלמד אותו, יפרח ויגדל נכון. והוא צריך להיות כמו חקלאי, שצריך לגדל את הגידולים שלו בדאגה גדולה מאוד, ועליו מונחת אחריות אדירה, מהיום שהוא נולד עד היום שהוא מת. וזה כמו שהקדוש ברוך הוא אמר להם, שררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם. והדבר הזה זה רק להעמיד תלמיד אחד, להעמיד אותו, זה כל כך הרבה דמעות ותפילות ודאגה, מה יחשוב אותו תלמיד ואיך הוא יגדל ומה יהיו ההשלכות שלו על בניו ועל בני בניו ועל ההשלכות שלו על אשתו ועל הסביבה שלו, שהדרך הזאת היא מאוד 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 תובענית, נקרא לזה ככה, שאתה עוד לא מספיק לדאוג לעצמך, אתה צריך לדאוג טוב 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 לכל מי שנמצא מסביבך, ולוודא שאתה מדויק ואתה מדייק, ולוודא שהוא עושה את הכל באמת כמו שצריך, ובאיזשהו שלב הוא יעמוד על הרגליים וילך לבד, גם אחרי מותך. ויכול להיות שמותך זה תהיה ממש בחייך, שבאיזשהו שלב הוא יכיל אותך ויחליט שהוא הולך לרב גדול יותר, וזה גם כן בסדר. יש מושג שנקרא התפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, הקדוש ברוך הוא מוודא שיהיו מורים רוחניים בכל דור ודור, שילמדו את בני האדם ללכת על הדרך הנכונה. ויש להם את אותה תבנית בנפש. הם בעלי מסירות נפש, הם לא כשלעצמם, יש להם סבלנות תאומית. הם לומדים על מנת ללמד, על מנת לעשות, והם יודעים לחטוף הרבה מאוד ביזיונות. זה בערך כמעט כל המסע, וזה בסדר גמור. זה המסע. ובתוך כך צריך להילחם לא רק עם אויבים שמבחוץ, אלא גם צריך להילחם עם אויבים שמבית. יש הרבה בני תורה שלא יודעים תורה. השגרירים הכי גדולים, הכי גרועים של התורה, היו בני תורה. לא היה שגריר יותר גרוע מאשר תלמיד חכם גרוע.
יש סיפור של הבעל שם טוב שנעמד מול אילן שהיה לו הרבה מאוד עלים, והוא מסתכל על כל העלים והוא נאנח. ושאלו אותו, למה אתה נאנח? אז הוא אמר לו, זה כל הרבנים שיהיו לעתיד לבוא שיעקבו את המשיח. התגלות של פנאטיות, קיצוניות ורשעות שהייתה מכל הצדדים, אבל במיוחד גם מהצד של מישהו שמייצג תורה, זה היה משהו שהוא תמיד היה באוכרנו. להתנהג כפנחס, להילחם בשם התורה ולהילחם בשם השם, כשלמעשה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, זה מאוד קשה. לדור שלנו היו כמה כאלה שבאמת מסרו את הנפש, ורצו לכתוב כתבים שיהיו מאוד מדויקים וישאירו את העם עם הדרכה מצוינת. ועד האחרון שבהם, שזה הרב שלנו, והוא במהלך 41 שנה ככה מנסה לצאת לציבור מאוד רחוק, מאוד מתנגד, מאוד מתלהם, ולנסות להסביר לו את הדרך. והוא מסביר את זה לכיתות קטנות, בנות 10 אנשים, עד היום הזה. שיעורים של אדם בסדר גודל של, הוא ההדיר את כתבי האריזל, או כתב למעלה מ50 ספרי קבלה, וללמד בחדר לבד עם 10 אנשים כל יום ראשון, זה בין כואב הלב לבין הדבר הכי גדול בעולם, תלוי מה צריך לבחור שם. הוא העמיד הרבה תלמידים, הוא מעמיד הרבה תלמידים שיוצאים ומלמדים על פי דרכו. דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, ואהבת לרעך כמוך. להתחיל לחנך לדבר הזה, להיות בלי תבנית, לחיות באחדות. ובאמת המסע הזה התחיל מלפני 41 שנה ועבור, וכל תלמיד שלו מצטרף אליו באיזשהו שלב במסע, אני הצטרפתי לפני 21 שנה. ויוצאים ומלמדים על פי הרוח הזאת, של ללמד את האמת, להורות, ללוות את האנשים, להיות האבא שלהם והאח שלהם, להיות איתם באבלות ובחתונות שלהם, בכל מה שצריך להיות. כי זה לא, אתה לא מתגדל עליהם, אתה לא מבקש מהם שום דבר, אתה צריך ללוות אותם בכל התהליך הרוחני, זה דבר מאוד עמוק להסביר אותו. יחד עם זה, זה איכות מול כמות. הכמות שיש לעם ישראל עדיין גדולה מאוד, ואנשים מתרחקים מאוד, מקבלים אינפורמציה לא נכונה, וחיים על פיה כמוצאי שלל רב, רק כדי להצדיק נוחות ולהצדיק את הגוף, וחלילה זה לא נאמר כקטרוג, או חס ושלום, זה לא מהסגנון הזה, אבל פשוט אין די מספיק תאים בריאים כדי לרפא תאים חולים. וגם אם אנחנו נחשוב על זה במושגים של אחוזים, כמה יש לנו מול מה, עדיין צריך לדעת שלכל אדם זה עולם שלם, שאי אפשר לבטל אותו לעומת מישהו אחר. אין אדם שיכול באמת לחסות על אדם אחר. אז גם אם יש מסה קריטית איכותית, היא לא יכולה לחסות על הכמות, כי הכמות כאן, צריך לדעת שכמות, לדבר על כמות זה לדבר על בני אדם. זה לדבר על אדם שלם. אז אי אפשר להגיד ש10% יכולים לחפות על 90%, אין כזה דבר, זה כמעט בלתי אפשרי. כאשר כל אדם הוא כל כך חשוב, הוא חלק אלוקא ממעל, כתוב, אדם הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם גדול. וצריך לתת כבוד לכל אדם, ולא להעלים אותו באיזו קבוצה איכותית שיכולה איכשהו להיות ערבה אליו ולמעשים שלו. זה יכול להיות באופן זמני, כדי לדאוג לזה שתהיה באמת התפתחות, אבל לא להחליף אותו. בתוך כך הגענו למצב כל כך בלתי אפשרי, שכבר לפני 7 שנים הרב ביקש לעשות צום 3 ימים בעקבות איום של שמד. איום של שמד זה נגרם לא בגלל האויבים שלנו, זה הכל נובע מתוך העולם הפנימי שלנו, מתוך העולם הפנימי של כל אחד ואחד. העולם הפנימי שלנו מקרין לעולם חיצוני, ואנחנו רואים את זה בצורה של מחלוקות מסביבנו. גם אדם יכול לראות את זה מסביב לחיים שלו, האישיים, וגם כעם. יש את זה בכמה מקומות, בזוהר בפרשת קדושים, כתוב שהקדוש ברוך הוא רוצה להאיר לאדם, מאיר ב3 טבעות. כתוב בינו ובינו, כאשר הקדוש ברוך הוא מאיר לאדם
במקום שבו הוא נמצא. אם הוא מפוקח והוא מתבונן, הוא יכול לראות הערה עבורו במאמר, או באיזשהו מקום שהוא יקרא, והוא יבין, יש כאן מסר עבורי. הטבעת השנייה היא בין אוהביו, שאנשים מסביבה קרובה לו, הביולוגית, יעירו לו הערות, וזה אמור להיות בשבילו והוא יבין אותם. ואם הוא לא מבין, אז זה עובר לטבעת השלישית בפרהסיה. והערה בפרהסיה זה די הלבנת פנים. יותר מזה גם כן, זה יכול להיות מצב שמעבר לזה כבר אפשר להתייאש ממנו. במסכת ברכות זה כתוב אחרת, זה כתוב שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להעיר לאדם, הוא מעיר לו בנגעי ביתו, אחר כך הדברים באים בנגעי בגדיו, יש נגעים בבגדים, ואחר כך בגוף שלו. אבל בכל מקרה יש המון מקורות שמעידים על הדבר הזה של רוצים להסב את תשומת ליבו של אדם של היי, תראה משהו פה לא בסדר, ונותנים את זה בטבעות מהרחוק עד לקרוב ביותר. וגם על עם ישראל. אז כתוב שבהתחלה זה פוגע בטבע, ואחר כך יש מלחמות בין העמים, ואחר כך זה כנגדם. וזה כל הזמן קורה, והדחיפות הולכת וגדלה. מה שלנו נראה כמו אסון טבע, אמור להעיר לעם היהודי, שהתודעה שלנו לא נמצאת במקום שהיא צריכה להימצא. ואם זה נעשה במלחמות בין עמים, עד לרמה של איום ממשי מסביבנו, שאנחנו רואים שהטבעת הולכת ומתהדקת, עד כדי איום שמד על ידי אדם שאף אחד לא עוצר אותו. את המאמצים שעשה סדאם חוסיין, בחצי מההתבטאויות הוא נעצר. ואילו ההתבטאויות של אחמדינג'אד, שכולם יודעים שהוא כבר העשיר אורניום, יש לו כבר דלק גרעיני. וצריך לדעת שמעט מזה, זה ממש חורבן. רואים שזה גזרת שמד שלא קשורה בכלל למלחמה דתית של אסלאם וכו', אלא זה גזרת שמד. ושוב מאיימים להשמיד, להרוג ולאבד מנער ונשים ביום אחד ושללם לבוז. ושוב זה מגיע ממדי, וזה כתוב, הדברים האלה בתנא דבי אליהו, זה כתוב בהרבה מאוד מקורות, כל הנבואות האלה. על מה כל הבלגן? רק בגלל שהאדם שוכח שהוא אדם. זה כל הבלגן. באנו לאהוב ולהתאחד ולהחכים, ולא באנו לריב. וזה הדבר הבסיסי ביותר. באנו לשים את האדם במרכז ולא את החומר. ואנחנו שוכחים את זה, אנחנו כל הזמן מחליפים בין היוצרות האלה, וכל הזמן אנחנו עושים את אותם טעויות. מקימים מגדל בבל, שזה איזשהו סוג של אידיאל, שהחומר, המגדל הוא חשוב, האידיאל, ואם נופל מהאידיאל הזה אדם, אז זה לא נורא, אבל אם נפלה לבנה, אז פותחים ועדת חקירה, איך הפסדנו הרבה כסף. עד להתבטאות, כמו שאנחנו ראינו אותה, על ידי פרופסור פרנסיס קריק, זה שמצא את ה-DNA, והוא אמר, בשנת 73, הוא כתב מאמר ב-Scientific American, אחרי שהוא מצא את ה-DNA, שהאנושות צריכה לבדוק את הוולדות שלה עד גיל 3, והיא מצאה בהמומים, צריך לשקול אם להמשיך ולהחיות אותם. זה התבטאויות ספרטניות, זה התבטאויות שמאוד מאוד קשות. להחליט שהאנושות צריכה ליצור איזה מעין גזע ארי, בריא, ואם מישהו בעל מום אז צריך להמית אותו. ועד להתבטאות בת זמננו, מיהודי בן זמננו, שאמר שתוחלת החיים המרובה היא הבעיה הכלכלית, ושצריך לקחת עוזרות פיליפיניות שמעריכות את החיים יחד עם מכונות וכל מיני דברים כאלה, וזה לוקח המון כסף למדינה ולכלכלה. נופלים עליו, נפלו עליו הרבה, אבל הוא ביטא משהו שהרבה מאוד אנשים חושבים. ומעצם העובדה שהוא מצא לעצמו קרקע להגיד את הדברים האלה, זה כבר לא טוב, זה מאוד מאוד לא בריא. שמתחילים לעשות שיקול באיך אפשר לנתב כמויות של בני אדם כדי שכלכלה תצליח. אין כאן אשמים, אני חושב, זה אסור להגיד את הדברים האלה ולבוא באשמה למישהו או לצאת כנגד מישהו, זה לא יעזור, זה רק ייצור נזק עוד יותר גדול. ואם אנחנו ניקח כל אדם כשלעצמו ונדע להבין אותו, אנחנו נרחם על כל אדם. הבעיה היא שאנחנו לא מרחמים על עצמנו. האדם לא מרחם על עצמו. האכזריות הכי גדולה של האדם היא כלפי עצמו. והיא באה לידי ביטוי בזה בהזנחה, רק בהזנחה. האכזריות הכי גדולה שאפשר להכריז עליה, אם אפשר להצמיד הגדרה למילה אכזריות, זה הזנחה. אין לך דבר יותר אכזרי מאשר הדבר הזה, כי הזנחה זה אומר שאין שם חיים,
הזנחה זה אומר ויתרתי עליך, הזנחה זה אומר ייאוש, הזנחה זה אומר הכל. ברגע שבן אדם מזניח את עצמו, באותו רגע הוא ימות. באותו רגע הכל ישתבש. והזנחנו את עצמנו, אני חושב כולנו הזנחנו את עצמנו, וכולנו מזניחים את עצמנו, מכל מיני סיבות. וכל בעל עסק יודע שאי אפשר להעלים עין אפילו לא דקה אחת מעסק. למי שרוצה לעשות כסף, הוא יודע שאתה רוצה לעשות כסף, אל תעלים עין דקה אחת. מה נוגעים בדבר? כל דבר שאתה רוצה לעשות, אתה צריך לוודא במיליון דרכי וידוא, שזה באמת מתקיים ושזה מתבצע. אתה רוצה שהעסק יקרוס, או שאתה רוצה שמשהו יקרוס, פשוט תזניח. זה הכל. וכשאתה מזניח, אז יש, כתוב, הבור ריק אין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו. זאת אומרת, יש כוחות אחרים. לית אתר פנוי מיניה, אם לא בא כוח של אור, בא כוח של חושך. זה תמיד ככה. לכן ההידרדרות הלכה והמשיכה גם בתרבות שלנו, והגיעה עד למצב שאם התרבות, אם אנחנו מדברים כאן רק במושגים של תודעה, אז אם התרבות הגירויים החיצוניים, נקרא לזה הגופניים, כמו, אני לא פעם לא מאשים שאף אחד לא יבין את זה לא נכון, כי לכל הכלים האלה אפשר לנתב אותם כל כך יפה, ולעשות בהם שימוש כל כך יפה. לי באופן אישי יש הרבה מאוד חזון מה אפשר לעשות עם טלוויזיה ואינטרנט. יש כאן אנשים נפלאים, עם רעיונות נפלאים שבאו אליי ופשוט הופעמתי. חשבתי שזה כמעט גמר התיקון, מה הם חושבים לעשות עם האינטרנט ואיך לנתב אותם. זה כל כך יפה ואצילי בעיניי, אבל יחד עם זה כרגע זה משרת ליצרים בעמיים. ילדים בני 12 עד גיל 18, מהשעה 10 בלילה עד השעה 4 לפנות בוקר, צופים בדברים שהם לא ראויים, ותחשבו על מסה קריטית של תודעה כזאת, כל כך מרוכזת, עם כל תשומת הלב ומפוקסת, במשך כמה שעות טובות, על הדברים שהם היצרים הכי בעמיים של האדם, על סיפוק הגוף, במקום להתעסק עם הנפש האצילית שיש לנו. גם במחקרים מדעיים, כשאנחנו מנסים להבין מה זה המוח האנושי, המוח האנושי הזה לא בנוי להיות מחשב על, הוא לא בנוי לעשות קומפילציה, הוא מסוגל לתפוס אחדות. אם המוח הזה ינצל את כל כולו, יהיה מסוגל להבין שהוא והיקום זה אחד. כל מחקר בסיסי היום בנוירולוגיה מראה את זה. התורה מדברת על זה. האדם הראשון נולד מוח אחד, 100% ניצולת מוח. ועם המוח הזה אפשר לעשות הכל. הכל. לא צריך לעשות שום דבר, אתה לא צריך לזוז מהבית. ורק צריך לפתח אותו. הבעיה שכדי לעשות את הדבר הזה, אז צריך לפעול נגד האגואיזם, צריך לפעול נגד הגוף, נגד הנוחות, צריך לעשות דברים, לטרוח בשביל זה. האדם לא אוהב לטרוח. וכשאדם לא אוהב לטרוח, אז הוא מזניח, ואמרנו שזנחה זה אכזריות, והזנחה זה השורש של כל הרע. על כל פנים, יש כאילו מעין תחנות ביניים שבהם אפשר לתקן. לפני 7 שנים הרב שלח אותי באופן אישי עם מכתב לגדולים כדי ללכת ולנסות לשכנע אותם, לעשות צום 3 ימים, לעצור את התהליך באיבו לפני 7 שנים. תחשבו, לפני 7 שנים, עוד ידעה שצרה כזאת עשויה לקרות. הגדולים החליטו לקרוא את המכתב ולא להגיב. וזה תגובה, זה תגובה. שקוראים ולא מגיבים זה תגובה. וזה לקיחת אחריות, זה לקחת אחריות גדולה מאוד. לקחת מכתב שיודע לבשר ולהגיד, יש דברים רעים שיכולים לקרות, וגדול דור מסתכל, קורא ולא זז, הוא לא מניד אף, הוא לא אומר כן קראתי או משהו כזה, כלום. ולקחו על עצמם אחריות. 7 שנים לאחר מכן, שהאחרון שבהם נפטר, פתחנו עוד פעם את הסיפור. במהלך 7 שנים כמעט כל מי שידע על המכתב הזה נפטר. עכשיו הוא צף עוד פעם, והוא ביקש לדאוג ש100,000 איש יצומו, לפחות. אלא שכדרכנו לא עושים את זה לבד. לא עושים דברים כאלה במגזר מסוים, זה לא נכון לעשות את זה במגזר מסוים. אנחנו עם אחד. אנחנו בנויים מאחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. אתרוג, לולב, הדס והערבה. תמיד מספרים לנו שיש לנו מהכי אור עד הכי הרבה חושך, וזה שם את כולם באגודה אחת. אז לא פועלים ככה, לא פועלים לבד.
אז אפשר היה להכריז דווקא באיזה ציבור מסוים, שזה ציבור אחד מסוים, דווקא הוא יוביל את הקמפיין, והוא ילך קדימה, והוא יהיה הספינת דגל של המחנה, אבל באופן אוטומטי זה היה אומר שמישהו אחר היה נגדו. ולא רצינו שיהיה מישהו נגד, לא רצינו לשמוע את המילה נגד. לפחות שלא יתנגדו. ולכן החלטנו על קמפיין שפונה לקונסנזוס, שלא יהיה שם מישהו שימצא שם מילה רעה, העלבה, תוקפנות אישית עליו. הייתה הזמנה לכולם לבוא ולהתאחד. אין כאן עניין של אשמים, אם כבר יש מישהו שהוא אשם, אני לא רוצה להיכנס כאן לוויכוחים, אבל אני כרגע רק רוצה להגיד את זה, זה הדבר היחידי שיכול להיות אשם, זה רק אני, בכל הדבר הזה. אני לוקח אחריות מלאה על כל הנעשה. אבל גם ביצירה של קונצנזוס כזה, של לנסות ליצור ולשלב שני עולמות, יוצא מעין איזה משהו שהוא פרווה והוא בלי שיניים, לא לצד הזה ולא לצד הזה. אז מי שרואה אותו, לא רואה אותו עם שיניים לצד הזה ולצד הזה, אז הוא מחליט לעזוב את זה, כי זה פרווה מדי. ביקשנו 100,000, נרשמו עד עכשיו 1,700 בערך, וזה מעט מדי. זה מעט מדי. זה לא מספיק. צריך רק להגיד, לכן אנחנו הוחלט להוריד את האתר לאלתר, להפסיק את ההפצה של עניין הצום, ואם השם הטוב ייתן לנו עכשיו עוד קצת זמן, אנחנו נצא מחדש בקמפיין אמיתי של לא להתכסות מעבר לשום דבר, אלא פשוט לצאת ולתת הסברה גלויה וטובה, שיש לנו תורה שלא צריך להתבייש בה, ויש לנו קדוש ברוך הוא שלא צריך להתבייש בו, יש לנו עם כל כך נפלא שלא צריך להתבייש בו, ויש כל כך הרבה תלמידי חכמים שלא צריך להתבייש בהם, ורק פשוט צריך לעשות הסברה נכונה. גם מדינת ישראל ניסתה הרבה פעמים להסביר את עצמה לאומות העולם, גם לאחרונה אנחנו שמענו את זה מאנשים נפלאים שניסו לעשות את זה בעמוד ענן, זה לא כל כך הולך. כל פעם שאנחנו מנסים לדבר גרמנית, או לדבר צרפתית, או לדבר איטלקית, ולנסות להסביר את עצמנו לפי המנטליות של העם האחר, הם לא מבינים. אף אחד לא יבין את המציאות שיש פה. אין עם בעולם שיבין את העם היהודי. אף אחד לא יבין אותנו. אף אחד. אין להם סיכוי. זה לא את המנטליות, זה לא את הראש, זה לא את הגוף, זה לא את הנשימה. הם לא הצליחו להבין. זה רק מישהו שבאמת נמצא יומם ולילה, בקרב גם פה בארץ וגם באומות העולם. קוראים ספרים, תקראו היסטוריה. תעברו, תחיו עם שלם, מבעד לעיניים שלו, תבינו, הם לא מבינים. אף אחד לא מבין מה זה להיות יהודי. אבל אנחנו מאוד מנסים, מאוד מנסים, לעבור עם, ולהסביר את עצמנו, ולהתחקות אחריו, ולהיות כמוהו אפילו. והקטע הוא זה שהם לא מקבלים אותנו. היה סיפור קטן, כשהייתי קטן קראתי אותו, וזה היה חזק מאוד עבורי, של כלבלב שהלך לאיבוד ביער, והוא לא ידע איפה, למי הוא שייך, איבד את אמא שלו. ואז הוא מצא להקת ברווזונים, והוא הלך אחרי הברווזה והברווזונים. אז הברווזה באיזשהו שלב סילקה אותו, אתה לא חלק מאיתנו. ואחר כך הוא הלך עם קופה, שהיה לה כמה קופיפים כאלה, והיא סילקה אותו. וכך הוא מצא לעצמו כל פעם, אחר כך הוא מצא את עצמו לבד. וככה אנחנו כזה עם ישראל, אנחנו בלי אבא או אמא, ואנחנו עכשיו מחפשים להכות, להיות חלק מהם, והם מגרשים אותנו. שהם אומרים לנו, אתם שונים, מה אתם לא מבינים? אתם שונים, אתם מנסים להיות כמונו ואתם שונים. תלכו מפה. אנחנו בכל זאת מנסים לשים ג'ינס וטריקו, ולהופיע בגרמי ובנובל ובאוסקר, וכשהם מסתכלים עלינו, הם אומרים לנו, מה אתם עושים פה? האמת היא, חוויתי את זה גם עכשיו בקמפיין הזה, שחילוניים מסתכלים עליי ואומרים לי, מה אתה עושה פה? למה אתה מדבר בשפה של האתר? אתה לא אמור לדבר איתי תורנית? אני מצפה ממך ליותר. זה השיעור ולקח גדול מאוד עבורי. לא צריך להתבייש, אני חושב. צריך להגיד את האמת, רק פשוט צריך להסביר אותה, זה נכון. האמת זה דבר לא פשוט. על כל פנים, אנחנו נמצאים עדיין במצב לא טוב, ומי שתמה, הגזרה לא נפלה. הגזרה לא בוטלה. זה העיר הרבה דברים, זה העיר הרבה אנשים, זה עשה כל כך הרבה דברים נפלאים שאי אפשר לתאר אותם.
והתקווה היא שזה יעשה משהו. על כל פנים, התלמידים של הרב הקרובים, החליטו לא לוותר על הצום, ולעשות את זה במסגרת פעילות לא מאורגנת, שכל אחד מי שיתחייב ורוצה לצום, אז שיצום. אנחנו מתכוונים לצום. מי שרוצה להצטרף לתהליך הזה, שרוצה להצטרף לתהליך הזה מוזמן. יש מספר טלפון שאנחנו מעבירים אותו, זה טלפון רב קווי שקם לצורך העניין הזה. יהיה מוקד שיהיה פתוח גם באור הגנוז, גם במודעות וגם אצלנו בנווה קודשך. ומי שירצה להיות איתנו בשלושה ימים האלה מוזמן. 052-5-807-888. 052, אנחנו נשים את זה באתר. הטלפון יפורסם באתר. 052, באתר של שמיים זה יהיה. 052-5807-888. זה טלפון רב קווי של אורן זיו, אבל יהיו שם, יש כמה טלפונים שזה שהם יכולים לענות ולפזר את האנשים איפה שהם רוצים ואיפה שהם ירצו להיות בשעת הצום. את הצום הזה אנחנו נרים כל מי שירצה לעשות את המאמץ הזה ביחד. יש בפרשת נוח כתוב שיש לזה, אני חושב, שני סיכויים להמשך. כתוב, ואפילו גברא חדה יתה כלפי מראה בהתיובתה של אמתה, מיד יתה מלכה משיחה. שאפילו אם אדם אחד יעשה באמת את כל הדרך באופן שלם, זה מעודד את התודעה של משיח. אבל גברא חדה זה לא בדיוק הכוונה לאדם אחד, אלא כאדם אחד. יש עוד פתח, וזה אומר שלא צריך כל כך הרבה אנשים. יש עוד פתח שכתוב על המושג שנקרא כנישתא חדה. כנישתא חדה זה כנסת אחת, שמורכבת מ10 אנשים שמסכימים לקיים ביניהם ואהבת לרעך כמוך. אם יהיו 10 אנשים שיהיו בדבקות ויסכימו לקיים ביניהם באופן מלא ואהבת לרעך כמוך, זה יכול לעשות את השינוי הגדול הזה. ונרשמו 1,700 איש. חלק מהם ציין שבריאותית הוא לא יכול לעשות את זה, ואנחנו זקוקים רק לאלה שמוכנים להתחיל לעשות את המסע באופן שלם 3 ימים. מי שיש לו בעיה בריאותית לא נחשב. מי שהוא לא יודע בוודאות שהוא לא יוכל לקיים את הצום, זה לא נחשב. אנחנו צריכים ללכת לצום לילה ויום 3 ימים. יפסקו לנו איך לעשות את זה גם מבחינה הלכתית, וגם יהיו מטפלים צמודים מאלימה, שיעזרו לנו וילוו אותנו בצום, ומי שירגיש לא טוב אז הם יפנו אותו וידעו איך לטפל בו. בעיקרון הניסיון הוא לצום 3 ימים, לילה ויום, בלי מים גם כן, בלי שום דבר ובלי טריקים. במהלך הזמן הזה ללמוד. ובעיקר, בעיקר להתאחד ולדבר 3 ימים ו3 לילות, רק הקבוצה הזאת, על ואהבת לרעך כמוך, לנסות לעשות כל מאמץ, להסיר כל קוץ, כל מחיצה, כל קיר קטן, שמפריד בינינו לבין זולתנו. וזה גם כן מסע. זה גם כן מסע שהצום יעשה את שלו. הצום עצמו הוא מאוד מחליש, הוא יכניס אותנו למקומות מאוד עמוקים בנפש, והוא יעשה את שלו. אז המסע הזה יהיה, הוא קום יקום.
בוודאי שהרב שלנו ילווה את זה. זה בוודאי שזה מפעל מבורך, אבל אנחנו לא לוקחים אחריות על אף אחד שוב, כי זה לא של ארגון, זה לא כי אנחנו עושים את זה כארגון, זה עכשיו פשוט ספונטני, כדי להציל את המצב, או לפחות לדחות קצת חלק ממה שאפשר לדחות. מעבר לזה אנחנו לא מתייאשים מאף אוכלוסייה ומאף אדם. וחלק גדול ממה שצריך להבין שאנחנו לא מוותרים כאן על אף אדם. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מכן הנה מספריך. כשהוא אמר, אם אתה רוצה לפגוע במי שבעם ישראל, אז תמחק אותי. אז האמירה הזאת עדיין קיימת, וחס ושלום. אנחנו מחזיקים את היד לכולם, עד האחרון שבהם. יש הרבה מאוד דעתניות, ויש הרבה מאוד התחכמויות, אבל יש הרבה בורות, והעם שלנו הוא תינוק שנשבע. וכתינוק שנשבע, אז אי אפשר לבוא בטענות לאף אדם. זה שנים שלא הייתה פה תורה ולא הייתה כאן הנהגה שהייתה באמת נמצאת בקונסנזוס כדי להורות. אז אי אפשר לבוא ולהאשים אף אחד. צריך רק עכשיו לדעת, אנחנו תמיד מסתכלים קדימה, ואנחנו תמיד בונים על הרחמנות של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו תמיד בונים על היצירתיות של הקדוש ברוך הוא. באופן אישי, אם אתם שואלים אותי, אני לא מאמין בשואה. אני לא מאמין בחורבן. אבל אני גם לא מאמין בהזנחה. אז צריך הרבה מאוד פעולה, שיתוף פעולה. צריך לאזור את כל הכוחות, ואיפה שרק אפשר לתת מאמץ, אפילו קטן, לתת מאמץ. איפה שאפשר לעשות ולו פוש הכי קטן של חסד ונתינה, לעשות פוש הכי קטן של חסד ונתינה. כתוב שכל האדם יראה את עצמו כאילו הוא עומד, הוא חצי. וחצי מן העולם, חציו חייב, חציו זכאי. עשה מעשה אחד, דן את כל העולם לכף זכות. עשה מעשה רע, חס ושלום, דן את כל העולם לכף חובה. כך אדם צריך לראות את זה. אם אתם תתבוננו בזה, אתם תבינו כמה היגיון יש בזה. בסך הכל רוצים שנעסוק בהשפעה ובנתינה ובאהבה. זה כל הסיפור מההתחלה ועד הסוף. זה עושה רושם שזה מאוד מסובך לגוף שכל כך עצל וכל כך רוצה רק את עצמו ולדאוג לעצמו. אנחנו עוד ממשיכים הלאה. יש לנו עוד הקמה של האומה. האומה היא רק בחיתוליה. אנחנו עוד נקים את בתי האומה. כל בית אומה שיקום יפיץ עוד את האור הזה. ואנחנו עושים את הכל עד הרגע האחרון, עד שהקדוש ברוך הוא יחליט שזה רגע האחרון. התורה מאוד יצירתית והקדוש ברוך הוא מאוד יצירתי. שעות זה כבר מציאות שהייתה לנו. אנחנו כבר עברנו הרבה מאוד חורבנות. זה לא חוכמה להחריב עוד. עכשיו צריך להקים את הכל. יש לנו הכל יפה. יש לנו תשתית יפה, ויש לנו תשתית יפה להכל. לכל דבר, ממש כאילו יש לנו את הכל, פשוט רק צריך להחליף, זה קליפה. זה קליפה והפרי צריך עכשיו להתלבש על כל מה שקיים. על המוסד הקיים. אם נעשה את זה, מחר בבוקר ניגאל. רק החוכמה היא כאן בכל הסיפור כולו, רק להחזיק ידיים, להוריד את כל ההתחכמויות, לעבור למוד של הקשבה ושמיעה, למוד של חקירה, של דרישה, כל אדם שיחקור על עצמו מההתחלה, שיבדוק, האם באמת זה שאמרו לי שאני קוף, אני קוף, האם לאחר מותי הכל נגמר, זה שאלות כבדות משקל, שכל אדם צריך לענות אותם לעצמו. צריך לראות אם אי אפשר להתאחד ואם אי אפשר לאחוז ידיים. יש המון קבוצות מאוד יפות שגילינו אותם בעם, מדהימות, שמנסות לעשות טוב, אף אחד לא שומע אותם, וכדאי שכל הקבוצות האלה יתאחדו ויתאגדו לאט לאט. אנחנו נמשיך עם כל סוג של הפעילות שלנו גם ברובד האישי. אין לנו כאן חס ושלום נאומי פרישה או דברים לסגנון הזה, ואנחנו לא מתייאשים.
אף פעם לא מתייאשים. אין ייאוש בעולם כלל, כשאמר את זה רבי נחמן ברסלב, אז הוא הסביר את זה, כי יש תמיד יצירתיות וחיות ביקום, שהמושג ייאוש באמת זה לא מושג נכון. זה מושג שהוא בא מעולם הדמיון. יש את עולם האמת ויש את עולם הדמיון. וייאוש שייך לעולם הדמיון. כתוב לך אל הנמלה עצל ראה דרכיה וחכם. לא כתוב לך אל הנמלה עצל ראה דרכיה ותהיה חרוץ. כתוב תהיה חכם. ומה החוכמה שמלמד את הנמלה? אין ייאוש. קחו עיר של נמלים, תהפכו אותו כמה פעמים שאתם רוצים, היא תמיד תבנה מחדש. אז ככה אנחנו יהודים, מאז ומעולם ככה היינו. כמה גולות וכמה שעות וכמה הרג עברנו, ואנחנו עדיין ממשיכים בבנייה. ככה שאנחנו עושים את זה. הכוח היחידי אבל שיכול לתת לנו להמשיך עם זה הלאה, זה רק אם אנחנו נפסיק לבזות אחד את השני. זה צריך כבוד הדדי, אפשר להסביר כמה הדבר הזה הוא נחוץ. אם אדם באמת יתבונן, מה נחוץ לעולם? שכל אדם יישב, יכתוב ספר על תיקון העולם. אז בהתחלה הוא יתחיל מכלכלה ומסדר מדיני חדש, ומעולם ביטחוני כזה ואחר, ולא יודע מה, אולי לשנות את המטבע, וכל מיני דברים כאלה. אחר כך הוא ירד עוד קצת ויתבונן. מה שהוא יגלה בסוף זה את עצמו ואת החבר שלו. הוא יראה שכל העולם תקוע על מערכת היחסים שיש בינו לבין החבר שלו, בינו לבין אשתו, בינו לבין ההורים שלו, בינו לבין הילדים שלו. על זה כל העולם תקוע. העולם לא תקוע על כלכלה. יש כזאת כלכלה ושפע לכל. כל אחד ואחד מאיתנו יכול להיות מיליארדר. בכדור הארץ ובסביבתנו לא חסר כלום. אנחנו יכולים לחיות בגן עדן עלי אדמות. הדבר היחידי שחסר לנו זה אהבה. אנחנו לא סובלים אחד את השני לכפרות. זה הבעיה. ואת זה צריך לתקן, והעולם לא עשה דיאגנוזה מספיק כדי להבין שזאת הבעיה. כל כך הרבה כלכלנים יושבים באוניברסיטה. כל כך הרבה מדינאים יושבים כדי לנסות לפתור סכסוכים בין אנשים. ולא קולטים שהבעיה המרכזית זה פשוט אני ואתה. החוקר לא חוקר את עצמו. באופן אוטומטי שהוא מוגדר כחוקר, הוא מתחיל לחקור מישהו שזה לא הוא. ומפה מתחילה הטעות. לעניין הזה אנחנו נקדיש זמן בשלושת הימים של הצום שאנחנו נעשה אותו. אנחנו נעשה על זה ימי עיון. בעזרת השם אנחנו נפתח אתר שילמד את התהליך הזה, ואנחנו לא מתכוונים לוותר. לא על עצמנו, לא על אף אחד אחר, על אף מגזר באוכלוסייה, לא הולכים לוותר על הקדוש ברוך הוא וגם לא על העתיד שלנו. וזה מאוד חשוב, שבאמת אנחנו ניתן ידיים עכשיו אחד לשני, וצריך לתת את זה להסבר לאנשים שהם חיים בעולם אחר. יש אנשים ששומעים את השיחה הזאת ובוכים, ויש אנשים ששומעים את השיחה הזאת ואומרים זה הזוי. זה הזוי. יש אנשים שהם עד עכשיו נמצאים בעבודה מהשעה 8 בבוקר, עכשיו השעה 9:20. עד לא מזמן דיברתי עם אחד מהאנשים שעזר לנו להקים את האתר, הוא עד עכשיו בעבודה. אז איך אפשר עכשיו להגיד לבן אדם כזה, תשמע, בואו נקיים ואהבת לך כמוך, הוא נמצא בתוך המון שורות קוד של מחשב, הוא לא רואה בעיניים, הוא כל כך טרוד, וכל כך מעסיקים אותו, תעשה ככה במטלות, הוא יוצא הביתה שכל מה שהוא רוצה לעשות זה לאכול ולישון, כדי לחזור מחרת ב8 בבוקר, כדי להמשיך לעבוד עד 9 בלילה, אבל הוא עובד בהייטק, והוא חושב שזה מאוד מכובד, והוא גם עושה הרבה מאוד כסף. אבל הוא לא קולט שמשהו לא בסדר, הוא רואה את השיחה הרגשנית הזאת, והוא חושב שאנחנו הזויים, שאנחנו לא מתעסקים, אנחנו לא יצרניים. בגלל שאנחנו מתעסקים עם עצמנו, אז אנחנו לא יצרניים כרגע. זה אותו מעשה שהיה במצרים, זה בדיוק אותו תהליך שהם עברו במצרים, שהם עבדו בחומר ובלבנים, וכשמשה רבנו ביקש לדבר איתם בדיוק על אותם נושאים, כתוב שלא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. והבעיה הכי גדולה זה שעבד לא יודע שהוא עבד. צריך להציל את בני אדם מעצמם. עוד חורבן לא יעזור כאן. זה לא יעשה, זה לא חוכמה, עוד חורבן. החוכמה היא כמו שהייתה במצרים. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא אשר החריב את העולם ולא אשר ברא את העולם, אלא זה שהוציא אותנו מארץ מצרים. פה הייתה הגדולה של הבורא, שידע לרדת לרמה הקטנה והמצומצמת של כל אדם, ולקחת אותו ולהגיד לו, עכשיו אנחנו יוצאים מפה, ולתת לו תקווה, וכך הוא עשה. אז
ככה גם יהיה אצלנו. ככה אני מאמין שזה כי אימץ אותך בארץ מצרים. כמו שהקדוש ברוך הוא עשה באימץ אותנו מארץ מצרים, כתוב שהגאולה האחרונה תאפיל על הגאולה הראשונה. ולכן אנחנו מאמינים בזה. כאן לצורך העניין הזה, אנחנו רק מבקשים. אני יודע שזה קשה, אנחנו מבקשים, אבל כמו שהתעוררו הרבה מאוד נשמות טובות, לא צריך רק להתעורר לאתר, או רק להתעורר לאפוקליפסה של 100,000 איש. במידה מסוימת, אני בדיוק דיברתי כאן עם אדם יקר, שאמר לי, אני שמח ואני עצוב מזה. במידה מסוימת, גם אני הרגשתי את אותה הרגשה, אבל השמחה שהייתה לי מזה שזה ירד, זה מכיוון שמעל כל זה רחפה אפוקליפסה. עבדנו בצל מלחמה. זה עוד פעם לעבוד ולהתעורר בצל מלחמה. זה עוד פעם לחיות בצל מלחמה. אנשים קיבלו חיות בגלל שהייתה עוד מעט מלחמה. אני חושב שזה לא בריא, זה לא נכון, זה לא אדם. אנחנו באנו לעשות את הדברים שלנו מאהבה, וההבנה של מעצם היותנו בני אדם, לא מעצם העובדה שאנחנו חיות שאומרים לנו, אם אתה לא תעשה, אני תכף מעיף עליך טיל. זה לא נכון לחיות ככה. נכון שבשעת שלווה אנחנו ישנים, ואנחנו אדישים ומתעוררים רק כאשר שומעים קולות של מלחמה. זה נכון. אבל יש דרך אחרת. אני לא יודע אותה בדיוק, זה רק הקדוש ברוך הוא, המפתח הזה נמצא אצלו, להעיר את בני אדם, לדעת מהם הדברים שאדם צריך לשמוע, שיגרמו לו מוטיבציה רגשית לחיות. לקום בבוקר ולהגיד, אני שמח שאני חי, ויש לי מלא מה לעשות. וזה לא כסף. המפתח הזה נמצא רק בידיים שלו. והגיע הזמן, אני חושב שהוא ייקח את האחריות על העם שלו, ויתחיל להנהיג אותנו בעצמו. אנחנו לא יכולים... אנחנו לא יכולים להנהיג את עצמנו. ברוך השם. אז זה רק לגבי המשך הדרך. מחר, אני חושב שאפילו כבר הערב, יתכנס איזשהו צוות, שיבקש לעשות את הארגון של הצום של אלה שכן רוצים לצום. שוב אני חוזר על הטלפון, 0525-807-888, 0525-807-888, טלפון רב קווי, ויענו לכם על איפה אתם רוצים לעשות את הצום, מי שרוצה להצטרף לצום. כל מי שיש לו בעיה בריאותית, לא לעשות מסירות נפש על הדברים האלה, כתוב וחי בהם ולא ומת בהם. המטרה היא לא סיירת מטכ"ל, המטרה היא באמת לשנות את המציאות בצורה חכמה למי שכן יכול. מי שרוצה לתמוך בנו בדבר הזה, בוודאי שיכול מוזמן להצטרף למרכזים השונים, לבוא ולתמוך בצמים, במה שצריך ולעזור, להתפלל יחד איתנו. הכל מבורך. זה לא על ידי ארגון. אם מישהו ישאל מי המארגנים, אז זה התארגנות ספונטנית. זה כל מי שנשאר לו עדיין קצת לב פועם רוצה להמשיך לעשות את זה. ואנחנו לוקחים את זה, כל אחד לוקח את האחריות על עצמו על הדבר הזה. יהיה לזה גם גדר הלכתי, שאנחנו נגיד מה הגדרים, מה יקרה, מישהו צם יומיים ומה קורה אם בתענית אסתר, הוא לא יכול לצום, אז האם זה נחשב לו ל3 ימים או לא נחשב ל3 ימים, אז יהיה לזה גדר הלכתי, אנחנו נגיד אותו, ויהיה לזה גם משגיחים רפואיים שיהיו במקומות האלה, שהם יהיו בעיקר מבית ספר אלימה מאור הגנוז. אנחנו נעזור ככה אחד לשני. לא לעשות את הצום לבד, לא לצום לבד, זה לא שייך. לא שייך מכל כך הרבה טעמים, גם לא בריאותית וגם לא רוחנית. חשוב שנהיה ביחד, ושבזמנים האלה יהיה ימי עיון ותפילה. הרב ביקש שבכל אחד משלושת הימים, מן הסתם אני אגמור את כל התהילים, אבל יהיה גם פרקי עיון מיוחדים. אנחנו נשב ואנחנו נעשה את ההתבוננות ביחד. ובעזרת השם, לפחות שזה ידחה קצת משהו, וייתן לנו אוויר לנשימה כדי לצאת עם משהו חדש וטוב יותר. אם יש למישהו פה בקהל משהו, שאלות לשאול או משהו, אז שמחה, אנחנו נשמח לענות.
לא נהוג לעשות את זה, אבל זה משום מה נהיה נוהג של העולם, של להודות לאנשים, אבל אין לזה באמת מילים. אין לזה באמת מילים להודות לאנשים. כי מה שהיה כאן זה לא להודות לבן אדם שעשה מאמץ ועשה לך ג'סטה. היו לי תלמידים שאמרו, הרב, אני עוזב את העבודה לשבוע כדי להיות איתכם. לא תלמידים שיש להם כסף. המסירות נפש שיש פה אי אפשר להבין את זה. ומי שמבחוץ יגדיר את זה כפנאטיות, יגדיר את זה כי הוא לא רגיל לזה. ואנשים לא קולטים שכשבן אדם רואה משהו טוב באמת, הוא מוכן לעשות בשביל זה הכל. רק עוד דבר אחד, צריך להבין שגם כשאתם מסתכלים על רב, תלוי באיזה גודל הוא נמצא. הוא לא חושב ומרגיש ובוכה כמו אדם רגיל. זה מטעמים אחרים, זה ממקומות אחרים לגמרי. אנחנו נראים אותו דבר, אז מה שנראה כמו הבעת רגשות של רב, או חולשה של רב, או משהו כזה, זה לא כמו חולשה של אדם רגיל. זה מהמון מידע לאדם שמסתכל עליו אין. והפנייה היא לא פנייה בכלל לעם. אם זה רב מספיק עמוק, הוא מפנה את כל הדיבור שלו לבורא בלבד. וגם כל המחוות הרגשיות שלו מופנות רק לבורא. גם לא מהכאב האישי שלו, גם כלפי עצמו זה לא נמצא, אלא רק לבורא. זהו. אנחנו נתכנס עכשיו במודעות כמה חבר'ה. אורן זיו ורב יובל, אני, יהושע ענבר, ואנחנו נבדוק עכשיו בינינו איפה אנחנו עושים את העצומות. מי שירצה להצטרף כמובן שירים טלפון, יש לנו את הרשימה של כ1,000 איש בערך שנרשמו ואמרו שהם מוכנים להתחיל ולא יודעים איך הם יסיימו. ואליהם אנחנו נפנה עוד פעם ונציע להם, להגיד שיש לנו מרכזים שמוכנים לעשות את זה, לא תחת ארגון, ואם הוא בכל זאת רוצה לעשות את הצום, אז שייכנס לאחד משלושת המרכזים שיופעלו. המרכז הכי גדול יופעל באור הגנוז, המרכז השני יופעל בנווה קודשך, והשלישי במודעות. נכון לעכשיו, אם יהיה מרכזים אחרים, אז זה בוודאי יהיה מבורך. חשוב לדאוג באמת לצרכים של האנשים שיהיו באותו מקום. אז אתם תקבלו הודעה בימים הקרובים. מי שלא מקבל הודעה, בבקשה לנג'ס לנו. תתקשרו כל הזמן, תבקשו מאיתנו כל הזמן מידע, כי כמות המידע שאנחנו משתדלים להתעסק איתה במהלך היום היא עצומה. זה במיילים, זה בפייסבוקים, וזה ב-SMSים, וגם בטלפונים שאנחנו עולים. אנחנו ממש, אני הרבה פעמים מפעיל 4 יישומים בעת ובעונה אחת, תוך כדי שאני מדבר עם בן אדם. ואנחנו צריכים להגיע להרבה מאוד אנשים שאנחנו מעט כוחות. אז א', נשמח אם כמובן תעזרו לנו, אבל תישארו בתמונה, ואם אתם לא שומעים מאיתנו או משהו כזה, תרימו טלפון, תשלחו הודעת SMS, הרב, מה קורה, איפה אנחנו עומדים עכשיו, אני רוצה להצטרף לזה, אני רוצה להצטרף לזה, ובוודאי שאנחנו נמצא את הדרך ואת המקום הנכון שזה יקרה. זהו, אני באמת מודה, אבל יש לנו עוד הרבה עבודה, הרבה עבודה, ויש לנו גם הרבה מאוד תקווה. אז תחזיקו ידיים חזק, ובעזרת השם, אנחנו נעבור את השלבים הבאים ביחד. כן, אבי.
מדויק. שתשלם זה מספיק. זה רק הבורא יחליט. אני רק רוצה להגיד רק על העניין הזה. היה ויכוח, לא ויכוח, משא ומתן נקרא לזה, בין אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא בסדום, על הצדיקים, שירד מ-50 ל-45, ל-40, 30, 20 וכו'. אז יש מדרשים מאוד יפים שמספרים שהמשא ומתן הזה עם הקדוש ברוך הוא לא מכובד. זה לא מחירה של עגבניות בשוק. אתה לא יכול להגיד לו 50 וזה 45 וזה גם לרדת דרגה. במקום לשאול אותו מה דרוש, השם מה דרוש כדי שזה באמת אתה תציל. זה נראה כאילו כמו מסחרה כזה עם מחירים. והתשובה הייתה שגם עם המושג שנקרא צדיק אחד בסדום, זה לא הכוונה שהוא עומד כנגדם, שהם יכולים עדיין להמשיך לעשות מה שהם עושים, והוא יהיה צדיק שימשיך לעשות מה שהוא עושה, אלא מה תהיה המסה הקריטית הדרושה כדי לשנות אותם. זו הייתה השאלה. זה היה המשא ומתן. זאת אומרת, האם 50 יצליחו לשנות אותם? האם 45 יצליחו לשנות אותם? האם 40 יצליחו לשנות אותם? אבל הדיון היה אם יצליחו לשנות אותם. לא אם יש כאלה בכלל כקבוצה, וכנגדם הם יכולים להמשיך ולהיות מה שהם. אלא מי מצליח לשנות אותם? ולא מצאו מישהו שיצליח לשנות אותם. נשאלת השאלה, אין ספק, אני עד לזה 21 שנה, אני רואה איזה תהליכים נפשיים אנשים עוברים, כשמגיעים אליי עם קוקו ודי-ג'אים בבולגריה, עד למצב שהם נראים כמו עם השכינה הקדושה. ואתה ער לכל התהליכים הנפשיים שהבן אדם עבר, וזה לא פשוט. זה לא פשוט. אם זה לא נקרא תשובה, אני לא יודע מה כן נקרא תשובה. זה לקחת אדם, להפוך אותו 180 מעלות, לדעת לשפוט את עצמו ולהעביר את עצמו כל כך הרבה תהליכים. וזה תהליכים שהוא שופט את עצמו בקושי עצום, עם ביקורת עצמית שהיא הכי קשה שיכולה להיות. אנחנו יודעים גם כן בתוכנו כמה מאמצים של אהבת חינם אנחנו עשינו ונעשו, דווקא מתוך הקושי שאנחנו עברנו אותם כולנו. יישוב שלם שנמצא בצפון סובל יום יום, רגע. כל משפחה ומשפחה שם גמורה, רק מהמעמסה שהוטל עליה. גמורה ממש, זה הם חטפו ביבשה, באוויר ובים, בכלכלה, בזוגיות, עם הילדים, והם מחזיקים שם על קירי תרנגולת. וזה לא פשוט, כי אנחנו לא עובדים לבד, בעולם הזה אתה לא עובד לבד. יש מושג נוסף שנקרא יצר הרע, יש מושג שנקרא מגמה הפוכה. יש את המגמה לאיחוד, אבל יש את המגמה גם לפירוד. בפיזיקה זה אנטרופיה, לצורך העניין הזה. יש כוחות אחרים, וזה כוחות אדירים. ואם האנשים לא מצליחים לעשות את זה עם כוחות עצמם לבד, אז הם לא מצליחים לבד. זה 70 משפחות ששמנו אותם בחזית, ואנחנו אומרים שלום עלייך נפשי. והמסכנים האלה זה עמוד תווך שברוח כזאת גדולה, והעמוד הזה ככה כמעט מת לנפול. אז עם כל העזרה שגם אתה עושה אותה יום-יום, יומם ולילה, רק נשאלת השאלה אם זה מספיק. וכשאני אומר את זה, זה לא עניין של ערבות, כמו ששמים נניח, אם אני אשים פה עכשיו טיפה פטל, אז אתה תגיד זה בטל ב-60. זה לא כזה דבר. תבינו, כל אדם הוא חלק אלוקא ממעל, והקדוש ברוך הוא מכבד כל אדם. ויש לך 90% מהאנשים שהם באאוט לגמרי. אני לא חושב שיש מישהו שיכול להיות ערב ל-90% ולא לתת לו כבוד. אני לא הייתי רוצה שמישהו יהיה ערב לי כאילו אני איזה יצור מטופש, ואיזה אדם נעלה שנמצא עכשיו בבני ברק או במאה שערים ומישהו אחר יהיה ערב לי. אני רוצה להיות ערב לעצמי. ואני רוצה לדעת שאני לא ילד קטן שצריך להוביל אותו באף. ולכן יש את כבוד האדם. כבוד האדם בתורה זה דבר עצום וענק. של לדעת איזה יכולות יש לאדם ואיזה מסוגלות יש לאדם שהוא צריך לגלות אותה. כל מה שאתה אומר זה נכון ומעולה, ואנחנו עסקנו בזה, והרב אמר שמאמצים שנעשו בקרב חסידיו,
זה נעשה בכל העולם, אבל ספציפית בקרב חסידיו, רק למאמצים שנראו כביכול קטנים, קמחא דפסחא, לקבץ נדבות ולהשפיל את עצמך, שאנשים אומרים, זה עובר עם השק, והוא אוסף כסף למשפחות ולאנשים שאין להם כלום ולא אין כלום. חסידים שלקחו את הדימוי העצמי שלהם, היו יכולים להיות מנהלים בהייטק, והאנשים שהיו יכולים להיות גאונים, כי מה שיש פה זה כוח כל כך גדול שאין לתאר אותו, והם החליטו שהם עוזבים את הכל למען עם ישראל. עשו את זה, עושים את זה. רוב הנוכחים בחדר זה ככה. וסופגים השפלות על ימין ועל שמאל, מתיוג לקבוצות, במשפחות. המשפחות לא מקלות עלינו. כל אחד לבד, בין אם הוא בזוגיות, בין אם זה בקרב משפחה. זאת אומרת, אתה חי, לא שאתה נמצא אני מול עם ישראל. זה אני מול אשתי, מול הילדים שלי, ההורים שלי. זה השכנים שלי, זה המשפחות הרחוקות וזה, אתה צריך ככה לחיות. אני חושב שיש כאן המון מקום לקדוש ברוך הוא להיכנס ולראות את כל המאמץ הזה, ולעשות משהו גם מהצד שלו. זה מדויק כל מה שאתה אמרת. כל מה שאתה אמרת זה רק נשאלת השאלה אם זה מספיק. בכל זאת, תחשבו שגם יש 90% יהודים אחרים שעסוקים בשעה כזאת לרקוד באיזה מקום עם סמים בראש. וצריך לדעת, הוא בן מלך. שבן מלך עושה את זה, תחשוב שיש לך 10 ילדים, ו9 הם מושלמים. אחד לא. רק הוא יישב לך על הלב. זה ברור, אנחנו נשתדל, אנחנו רק אומרים, אנחנו נשתדלים. אנחנו מסנגרים, אנחנו עושים הרבה, ובגלל זה אני חושב, חיינו עד עכשיו. שרדנו עד עכשיו. אני גם לא רוצה להעלות את הציבור, אני לא רוצה שאנשים יחכו כאן. נדמה לי שאנחנו ירדנו משידור, אבל בעיקרון, סינגור זה יפה. זה תמיד טוב, ואנחנו עושים את זה כמעט כל רגע. אני חושב שהנוכחות שלנו פה זה סינגור הכי גדול. לא צריך ללמד את הקדוש ברוך הוא לסנגר על העם שלו. ומה שעשה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זה לא בדיוק סנגוריה, אתם יודעים, זה סנגוריה מאוד עמוקה. גם כתוב שלעתיד לבוא, אף אחד לא יצליח לסנגר על עם ישראל. והקדוש ברוך הוא יעמיד את כל האבות, הוא יעמיד את כל המלאכים, ויגיד להם, תסנגרו על העם שלי, ואף אחד לא יצליח. ויגיד למלאך מיכאל, תסנגר. אתה שר ואפוטרופוס של ישראל, תסנגר. והוא לא יצליח, לא יהיה לו עוד מילה טובה להגיד עלינו. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד, לכם אין מה להגיד, אז לי יש מה להגיד. ואז הוא יסנגר עלינו. הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב. הוא נמצא בלב של כל אחד ואחד מאיתנו, ויודע את הצער שכל אחד ואחד מאיתנו עובר. זה לא דברים שאפשר לתאר. גם רצון פשוט של בן אדם שנמצא בתל אביב ונורא רוצה להתקדם, אבל החברה מאיימת עליו, אבא מאיים עליו, הבן זוג מאיים עליו, והוא לא יכול לעשות צעד, להדליק נר של שבת. זה ממש גזרות שפעם היו, והיינו שמים עליהם רק בגלות, שאם אתה תדליק שבת, אני לא יודע מה אני אעשה לך, נרות של שבת, זה היום אצלנו בבית. גבר יכול לאיים על אשתו, אם תדליקי נרות של שבת, אני מגרש אותך. אישה יכולה לאיים על בעלה, אם אתה תניח תפילין, אני מגרשת אותך. זה לא על ידי אנשים שבאו מאור כסדים, או אנשים שבאו מיוון, זה אצלנו בבית. ועדיין נאבקים בזה ביצירתיות מאוד גדולה. מקיימים את כל התורה בלב. יש לא מעט כאלה, שכל מה שהם רוצים זה רק טוב, ואין להם מילים להגיד את זה. יוסף אמר את זה בחלום שלו, כתוב, הנה אנחנו מעלמים עלומים. אז כתוב, מה זה מעלמים עלומים? אנחנו אילמים, אנחנו רוצים להסביר לאיזה מימד קפצנו, ואנחנו לא יכולים. אתה מנסה להגיד את זה, הבן אדם שנמצא מולך, הוא חושב שאתה הזוי, ואתה משהו עבר עליך. והם מתחילים לתייג אותך, אתה קיצוני, אתה פנאטי, אתה לא יצרני, וזה מספיק. ועכשיו אתה רוצה להסביר לו לאיזה עולם עמוק ועשיר אתה קפצת, ואתה מוצא את עצמך בלי מילים. שכל מה שאתה רואה זה רק איזה חבורה, יכול להיות המשפחה שלך, שהיא לא מפסיקה לרדת עליך. אין מה להגיד. אז את זה השם גם כן רואה. רק צריך לאסוף את כל הכוחות האלה, והמון סבלנות ולאט לאט. בגלל זה אני אומר, אתם רוצים לסנגר, קודם כל לא להאשים. אף אחד כאן לא אשם. אתמול אני דיברתי עם מפיקה שבאה אלינו, והיא אמרה, אני לא מחוברת לדברים שאני שמעתי. ישבתי והסברתי לה את זה, ואמרתי לה שאנחנו היחידים שלא קוראים שינוי, לשנות, שמישהו ישנה, שיהיה איזה מנהיג שיקח אותנו לשינוי. אנחנו קוראים להשתנות.
אז היא אומרת לי, מה הגרנטי? מה אתה מבטיח לי שבעקבות זה יקרה? הרי אנחנו כל כך מלומדי אכזבות. אתה נותן לי גרנטי שאם 100,000 איש ישבו ויעשו את המסע הזה 3 ימים, יקרה משהו? אמרתי לה, אני נותן לך גרנטי. היא אומרת לי, נו, איזה גרנטי אתה נותן? אמרתי, אם אני אעבוד על עצמי 3 ימים, ואת תעבדי על עצמך 3 ימים, והוא יעבוד על עצמו 3 ימים, ואנחנו כולנו יודעים שאנחנו באנו להשתנות 3 ימים, זה כמעט מדיד שכל אחד יכול לדעת שאחרי 3 ימים יצאנו עם משהו חדש. זה גרנטי. אם כולנו נצביע לבחירות ונהיה בקונצנזוס על אדם, אף אחד לא בגרנטי שמשהו יקרה פה. אם כולנו ניתן לו את המנדט, אבל כולנו יכולים להיות בגרנטי, אם 3 ימים אני עובד על עצמי, 3 ימים אני עסוק בלהשתנות, אז הנה יש כאן את הגרנטי, אחרי 3 ימים משהו קרה. אנחנו רק צריכים עכשיו לא להתעצבן על אף אחד, ולא להתייאש מאף אחד. אני רק רוצה להגיד משהו, אחד התלמידים שלנו, הוא לא נמצא כאן, אבל הוא אמר לי שיום אחד הוא יצא לרחוב, ובמסגרת חב"ד דווקא, עזר לחב"ד. הוא פתח דוכן של להניח תפילין. וזה יצא שהיום הזה היה יום של מצעד הגאווה. והוא נמצא ברחוב עם דוכן, ופתאום מוצא את עצמו ברחוב שלם, שהוא לא יודע איפה עכשיו להחביא את עצמו. לקחת את הדוכן ולברוח, מה הוא עושה שם? והוא מתקשר אליי ככה באטרף, הוא לא מצליח למצוא אותי. והרב, אני דחוף, צריך אותך וזה. אני חזרתי אליו רק אחרי 2 שעות, רק אחרי שראיתי את הטלפון. הוא מספר לי, ויצאתי בוקר תמים, לזכות את עם ישראל בהנחת תפילין, פתאום כל הרחוב התמלא, ואני לא יודע מה לעשות. מה אני אמור לעשות עכשיו? אז שאלתי אותו, מה עשית? הוא אומר, נשארתי. אז אמרתי, ומישהו בא להניח תפילין? הוא אומר לי, תתפלא, כן. ובא אליו איזה אחד שאמר לו, אחרי שהניח תפילין, אמר לו, תודה שלא ויתרתם עלינו. אז אי אפשר לדעת איזה נשמות מסתתרות פה. לא צריך להיבהל מקעקועים ומכל מיני מגדרים וכל דברים כאלה. לא צריך להיבהל מכל מיני דברים. אי אפשר לדעת איזה נשמות יש פה. השם הביא אותו לשם, תקע אותו, אני לא יכולתי לענות לו לטלפון. הוא היה שם רק כדי לשמוע את הדבר הזה. שזה מישהו יניח תפילין באמצע מצעד כזה. תחשבו איזה מציאות הזויה ומורכבת זאת. ניגש אליו מישהו באמצע כזה דבר, מניח תפילין ואומר לו, תודה שאתם לא מוותרים עלינו, תקלטו את זה. אז בגלל זה אני אומר, אין כאן עניין של לא להאשים אף אחד. לא צריך להיות עכשיו פנאט, אף אחד מאיתנו לא פנחס. רק המון סבלנות. אנחנו צריכים להיות עם המון ערך אפיים, ולאט לאט לצפות שחוכמה תתגלה. שיבוא עוד איזה משהו שיעשה לנו. הכל מוצא. הסרטים מוצאו, אף אחד כאן לא ראה סרט חדש. אף אחד לא שמע ז'אנר חדש של מוזיקה. לא ראינו שום דבר חדש בביגוד ולא באוכל, ונסענו לחול, ועכשיו זה more of the same. אנחנו די מיצינו את העולם הזה. אנשים די צעירים ממצים, אמרו, been there, done that. זהו, היינו שם. אז חסר חידוש. הגענו למיצוי הזה, לא סתם, חסר חידוש. עוד משהו. מה המשהו הזה? זה רק הוא יודע. זה רק הוא יודע, כי גם אצלנו בשיעורים אמרנו הכל, עשינו הכל, פתחנו הכל. אין משהו שלא עשינו. הסברנו כמעט כל פיסה של כל חלקת אלוקים, פתחנו אותה והסברנו אותה. עכשיו זה רק היצירתיות של הבורא. אני מאוד מאמין בו. הוא קרוי אינסוף, ואינסוף זה בלא צורה, זה בלא גבול. ואחד הדברים הנפלאים שמלמדים אותנו זה אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שאינה תלויה בדבר זה אהבה שלא צריכה סיבה. למה? כי זה אקסיומה שאנחנו אחד. אז איך בא לידי ביטוי אהבה שאינה תלויה בדבר? תמיד בשעת צרה ובשעת קושי. תמיד, תמיד, תמיד. שעת צרה בשעת קושי, זה שם מתבטאת אהבה. למה שם דווקא? כי אז מתבטאת אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שבה הכל נראה טוב, שכשיש כסף וצעירים ויפים ובעלי הומור וחכמים, זה אהבה תלויה בדבר. מה יקרה כשזה לא יהיה? אהבה שאינה תלויה בדבר זה שבאמת אתה מסתכל, אתה אומר, למה אני באמת אוהב את האדם הזה? הוא לא הותיר לי שום סיבה לאהוב אותו. למה אני אמשיך לאהוב אותו? התשובה צריכה להיות כל כך עמוקה, שאני אמור לענות על זה, שזאת תשובה זה אהבה שאינה תלויה בדבר. למה אני אוהב אותו? ככה. אני אוהב אותו ככה, כי זה לא נכון לא לאהוב אותו. זה יהיה לא נכון לא לאהוב.
ואנחנו נבין שמושגים כמו שנאה זה לא טבעי, זה לא טבעי. אנחנו חיים כאקסיומה, אוהבים כאקסיומה ואנחנו בריאים כאקסיומה. אז אם קורה משהו נגד זה, מוות זה לא טבעי, שנאה זה לא טבעי וגם מחלה זה לא טבעי. אז אנחנו צריכים להילחם רק בדבר הזה, רק להסיר את החושך. ואיך מסירים את החושך? רק עם אור, לא עם פילוסופיה, רק עם אור. רק להוסיף אור, עוד השפעה ועוד טוב ועוד נעימות ועוד עבודה עצמית. נכון שזה קשה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו עושים את זה, כל אחד שהוא יודע שהוא עושה את זה, עם עוד הרבה מאוד אנשים שעוברים בדיוק את אותו תהליך כמוהו. אני מאוד תולה תקוות, זה בקדוש ברוך הוא שאני מכיר אותו, ביצירתיות שלו ובחוכמה של התורה שיודעת להיכנס למקומות שהם ביבים, לקחת ולהפוך את הכל לטובה. ונהפוך הוא לא סתם היה, ונהפוך הוא, אתם צריכים לדעת, זה היה בפרס ומדי שכתוב שאכלו משולחן המלך, ועוד פעם התעסקו בחומר ובלבנים ובשנאת חינם, והקדוש ברוך הוא הפך את העולם. אז הוא עשה את זה פעם אחת, הוא יעשה את זה שנית, הוא יעשה את זה בדור שלנו. הדור הזה מוכן להרבה דברים טובים. אנחנו רק צריכים להחזיק ידיים אחד לשני, ואנחנו, אתם תשאלו אותי מה התפקיד שלנו עכשיו לעשות, זה להחליט שאנחנו עדיין לא מוותרים אחד על השני. אם פתאום נהפך להיות מגזריים, רק מעצם העובדה שאנחנו נגיד, אבל אני התאמצתי כל כך הרבה, הוא לא. לכן אני לוקח את עצמי ואני מזניח את עצמי, פה הכל יחרב. עכשיו כל אחד מאיתנו צריך להגיד, מחן הנה מספריך. כל אחד מאיתנו צריך להיות עכשיו משה רבנו, ולהגיד לו, אתה רוצה להחריב את העם, גם אותי תחריב. להחזיק ידיים לכולם, ידיים רוחניות שמגיעות עד קצה היקום, מסוף העולם ועד סופו, ולהגיד, אתה לוקח את כולנו, אתה פוגע בכולנו, ואף אחד מאיתנו אל תיגע. זהו, ולהמתין ליצירתיות שלו. במאמר הכיווי, בזה אני אסיים, בסדר, אני באמת לא רוצה להעלות את האנשים, זה כבר יותר מדי. מאמר הכיווי של הרמח"ל, הוא כותב, צריך כל הזמן לקוות. כיווי זה לא hope, זה לא שאני מקווה שיהיה בסדר בהזנחה, אלא אני עושה קו, מהמקום שבו אני נמצא עד למקום של הבורא. וזה קו של אור, שאמור לרדת עד המקום שבו אני נמצא, ואני אמור להחזיק את הקו הזה. כמה? עד המוות. ואפילו לאחר המוות, כתוב שאפילו רשעים בגיהנום, שמחזיקים בתקווה, נגאלים בזכות התקווה שיש להם. ככה שתקווה זה הדבר הכי חזק, להגיד, אני לא מאמין ברע בכלל. זה משמעות של תקווה, זה להגיד, אני לא מאמין ברע בכלל. זה לא נמצא בארסנל המחשבתי שלי שיש רע. אני רואה שיש רע, אני חווה מצבים לא נעימים, אבל משהו בי לא מאמין שזה רע. זה רק מצבים שאני עובר אותם. ויש את המשל של הקיטון של המים, של רבי עקיבא, שאמר, אם יש שני אנשים שצריכים להגיע עד לעיר סמוכה, ואחד מהם מביא קיטון של מים, זה לא יספיק לשניהם, אם תחלקו חצי, שניהם ימותו, שניהם יתייבשו. רק אחד מהם יכול לצלוח את המרחק הזה. מה הם יעשו? מה התפקיד? נניח יש לך עכשיו את הבקבוק מים, אתה ואומרים לך, תשמע, אתה הולך עם החבר שלך, אסור לך לתת לו את זה. רבי עקיבא אומר, אסור לך לתת לו את זה, אתה צריך, אתה הבאת את זה, יד ההשגחה יצרה, שזה כאילו נמצא בידיים שלך, אתה תצלח את העיר. ואם, אתה אומר, איך אני אעשה את זה? אני בעצמי לא רואה איך אני אעשה את זה, אני אשתה ואני לא אתן לחבר שלי למות? מה עושים? אז כתוב שאם אתה תעבור על דברי חכמים, אז הדין באמת הוא גיהנום. למה? כי אתה עברת על דבר חכמים, זאת הלכה. כתוב וחי בהם ולא מת בהם, אתה לא יכול לסחור בחיים שלך. אבל, הרב אשלג, יש בספר שמעתי בסוף, הוא כותב דבר נפלא, הוא אומר ככה. הוא אומר שפה באמת נגלה האדם. הוא אומר, האם אתה עכשיו, שאתה יודע שאתה יכול להיכנס לגיהנום, כי אמרו לך, אתה עובר על דבר הלכה, האם אתה מוכן לא רק לתת את הקיטון של המים לחבר שלך, האם אתה מוכן להיכנס לגיהנום בשבילו? אם אני אתן לו, אני אכנס לגיהנום, אני יודע את זה. אז זה לא רק שאני נותן לו חצי כוס מים, ויכול להיות שאני אחיה או לא אחיה. אני גם אכנס לגיהנום. אתה מוכן להיכנס לגיהנום בשבילו? אז הוא אומר ככה, אם אמרת כן, אתה תיכנס לגיהנום כי זה עניין של תורה, ומשם יוציאו אותך לגן עדן עליון. ואם שיחקת ראש קטן ושתית מן המים, אתה תיכנס לגן עדן, אבל משם אתה תרד לגיהנום כי אתה אגואיסט. זה ככה. שאתה שאלה אם אנחנו מוכנים להיכנס לגיהנום אחד בשביל השני. טוב, זאת השם יחזק אותנו. זה באמת ייתן לנו את כל התקווה, הוא מאוד יצירתי, ואנחנו צריכים לסמוך על יצירתיות שלו, ולהאמין בו בכל רגע נתון. כך מקובלני מבית אבי אבא,
גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע את עצמו מן הרחמים. ואנחנו עמדנו במצבים הכי גרועים שיכולים להיות. פעמים זה היה הסוף, פעמים זה ממש האבן ההפוך הוא. להערכתי זה יהיה אבן ההפוך הוא. וככה זה יהיה. אבל אנחנו צריכים לעשות עוד מאמץ, בוודאי שלא להתייאש. כמו המאמץ שעשית מהאתר, מאמץ כזה צריך להיות 24 שעות ביממה. עם פייסבוק שמפיץ שיעורים, שמפיץ חוכמה. להפיץ את החוכמה. כל אחד ואחד מכם צריך להיות, איך נקרא לזה, מנהל קמפיין של החוכמה. שר אלפים, יש שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות. פשוט שמעתם משהו בשיעור, תגידו חברים, שמעתי משהו, בואו נדבר על זה. תהפכו את הפייסבוק למשהו יותר משמעותי. הבושה הזאת שנקראת הפייסבוק, זה השם ישמור ויעזור. אני נחשפתי לזה ולא האמנתי למה שאני רואה, לא האמנתי. אנשים חכמים שזה הפרצוף שלהם. אבל אפשר להפוך, זה כלי אדיר, רבותיי, זה הכל כלים אדירים, שאם נעשה בהם שימוש בקדושה, אדם נידח יכול לקבל פניני חוכמה אדירים שהוא לא מודע אליהם בכלל. אם אתה תיקח רק איזו פסקה של הרב אשלג, שים את זה, שלח לחמך על פני המים. אתה לא יודע מי ימצא את זה. ומישהו יראה את זה, זה ייתן לו כזאת התפכחות. אתה יכול להציל עכשיו שלום בית, אתה יכול להציל איזה אבא שלא יוריד איזה סתירה לילד שלו. רק כי הוא ראה בפייסבוק איזה הערה, איזה משהו גדול מאוד. וזה לא לזלזל בזה. צריך להפיץ את החוכמה. כשהבעל שם טוב עשה עליית נשמה, שאל את המשיח, מתי כעת אמר? אמר לו שיפוצו מענתך החוצה. הבעל שם טוב התפלא, כאילו, איך זה יפוץ? הוא לא ידע שיהיה אחר כך פייסבוק. אז הנה, אז הקדוש ברוך הוא, זה מאוד יצירתי, נתן לנו פייסבוק, אמר, תפיצו את המעיינות. יש לכם אפשרות להפיץ את המעיינות, אתם יכולים להגיע לכל אדם באפס זמן, במקום שיהיה איזה גנגאם סטייל, שזה מיליארד איש צופים בטיפשות הזאת, השם ישמור ויעזור, סרטון קטן ביוטיוב, מיליארד איש צפו בו. תחשבו שהיה מיליארד איש צופים באיזה דבר חוכמה. נו, אז יש את הכלי, להגיע למיליארד איש באפס זמן. אז לא, זה רק עכשיו יושבת עליו הקליפה. עכשיו פשוט צריך להביא את הפרי, להשתמש בקיים. אז חבל להחריב את זה. חבל להחריב את כל מה שקם. חבל להחריב את זה. זה לא שייך בכלל חורבן לעולם הזה. עולם כל כך יפה, שרושת כל כך יפה. לא שייך להחריב אותו. הדבר היחידי שצריך להחריב זה שנאה ופחד. אנחנו סתם מפחדים, זה הכל. הכל מבוסס על פחד, שתדעו לכם. הכל מבוסס על פחד. כל הרוע בעולם מבוסס אך ורק על פחד. אז לא צריך לחכות למבצע של 100,000 איש כדי להשתמש בפייסבוק כל כך יפה, כמו שראיתי אנשים ביצירתיות גדולה מאוד מעשו פה. תעשו את זה גם לשיעורים הרגילים. תהיו אתם מרצים. יש לכם עכשיו פה לכל אחד ואחד. השם נתן פה, הוא יכול להיות דרשן. באמצעות הפייסבוק ובאמצעות המיילים. תפיצו את כל הדברים האלה. ולאט לאט אתם תראו שהתודעה הזאת תחלוש, ועולם חדש ייברא. וככה יהיה בעזרת השם. תבורכו בכל, אין לי מילים להגיד, במיוחד לתלמידים, זה חיבוק ענק, זה על כל העזרה שאתם כל הזמן איתי.